chemin. דני, תראה, תהנה נופלת מהשמיים. הוא אומר שהחיים בישראל הם קללה. אבל ממתי כאן את זרעו, והאדמה הולידה לו משפחה. הוא מיואש, מסוגר בחדרו שבאפלה. אשתו עוזרת לו להעביר בקבוק אחרי שעה, אחרי שעה, אחרי שעה, אחרי שעה. מחוץ לביתו, מספר עבדים, ספק עובדים בתוך אתר בנייה, הם באו מחוסר כסף מניה. שם הם גידלו על צווארם שרשרת ברזל חלודה ועבודה בשמש, חורשת חריצים במצחיהם. רבו שלהם קורא להם כרגע לרגע להריץ לעבודה היפה, הם תלויים במחשבה על אילו. לידם בואה שומר, לפעמים בקנטינה, יושב, שעובד במשכורת מתחת למינימום של השמירה. הוא מחזיק קלסר, כתום, מתפורר. ובשירים לא טבועים, הוא מנסה לכבות את זה לא יבא. מעליהם בכמה קומות תחתונות, ספק חי, מנהל עם הודעה שהבורסה בהונגקונג חזרה לאפלה, והוא שימוש המליץ על כדאיות הקנייה, חושב שמאוחר, מיותר. די בגינות פורט, התאבקות, מציאת העבודה. די בגינות פורט, התאבקות, מציאת העבודה. אז הוא ניגש לחזית החלון, אולי לפלח את אחורי הדממה. בפינת המשרד הסמוך עובדת פועלת ניקיון שכל המשרד חושב שהיא קצת יותר ממפגרת. בלכלוך אצלה לא קיים, אבל יש לה רגליים, והוא ממשיך אחריה ללכת וללכת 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 וללכת. היא עובדת עם בגדים מכובסים, עם מכונה שכבר לא קיימת, רק יורים שרים בשבילה, למאפרות לחכות למגע ידה המשחררת, ואז זאת לשירתה, לשירתה. ממול לחלון האסלה אף הציפור עם חברותיה לנדידה. עוד רגע היא תתנגש במראה, אחרי שחסכו בהוצאות הבנייה ושמו מראה מעוותת במקום זכוכית שקופה ויקרה, ואחר כך היא תיפול, פול, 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 פול. וכן, אף אחד מהם לא יחזה בתפיסתה. כן, אף אחד מהם לא יחזה בתפיסתה. סליחה.